אני מדבר איתך ביפה, בוא נשבור את זה ביפה. אז אני מדבר איתך ביפה, אני אמשיך לעבוד שם, ביפה. אל תודה. אתה רוצה לעשות מלחמה, בבקשה. למה מלחמה? אני רק רוצה לעבוד. לא, לא, אתה רוצה מלחמה, אתה תראה מה אנחנו נעשה. אתה לא יודע אם אתה מתעסק. אתה רוצה להמשיך? תמשיך. בחודש האחרון, יחידת ההונאה של מחוז מרכז ניהלה חקירה סמויה בחשד לסחיטה באיומים וגניבה מבעלי חברה לשיווק מוצרי מזון במרכז הארץ. החשודים הינם בני משפחה תושבי לוד, נהגי מסעיות שעבדו באותה חברה, וביחד עם עובד נוסף גנבו סחורה מהמפעל בשווי של מיליוני שקלים ומכרו אותה לבתי עסק בכלל רחבי הארץ. בעקבות גילוי הגניבה מהעסק, ביקשו בעלי החברה לפטר את אותם נהגים ולהחליף אותם בנהגים אחרים. בתגובה, הם קיבלו איומים מהחשודים. בתחילת החודש עברנו לחקירה גלויה, במהלכה ביצענו חיפושים, חקירות, ואף עצרנו את החשודים. אני פורץ את הדלת! בוקר טוב, משטרה. יש נגדך צו מעצר. מבית משפט אתה עצור בגין סחיטה באיומים, איומים וגניבה ממעביד. במהלך החיפושים מצאנו את המסעיות, ובהם גם נתפסו משטחים של מוצרי מזון שנגנבו מהחברה. אנו קוראים לכל בעלי העסקים שנפלו קורבן לסחיטה באיומים לא להיכנע לאותה סחיטה ולהתלונן במשטרה. המשטרה מפעילה את כל האמצעים העומדים לרשותה על מנת להילחם בתופעה ותעשה ככל שנדרש לעצור את העבריינים.